מקנה רב, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד. ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה. כלומר, יש להם הרבה מקנה, והמקום הזה הוא מקום מקנה. מקנה רב היה, מקום מקנה. אז הם רוצים להיות שם. שואלים משה רבינו, גיד רצון נבנה למקנינו, או דברים לטפינו. אומר משה רבינו, בסדר, בנו לכם ערים לטפכם, וגזירות לצון, וגזירות לצונכם. הוא שינה, אומר רש"י. הם אמרו, קודם יקנינו, ואחר כך תפינו. והוא אמר, קודם תפכם, ואחר כך צונכם. רש"י, חסים היו על ממונם יותר מבניהם ובנותיהם, שהקדימו מקניהם לטפם. אמר להם משה, לא. לא כן. עשו העיקר עיקר ותפל תפל. בנו לכם תחילה ערים לטפכם, ואחר כך גדרות לצונכם. קושיה. יכול להיות דבר כזה שאוהבים יותר את ממונם מאשר בניהם ובנותיכם? שבט שלם, שני שבטים, לא יאמן. איך זה יכול להיות? עוד אמר, אנחנו גם מכירים. ואהבת את השם יקרך ברובך ונפשך ובכל מודיך, ברוב נפשך אפילו נותן את נפשך, ובכל מודיך ובכל ממונך. שיש אדם שממונו חביב עליהם מגופו. אני לא מבין איך יכול להיות. הממון שלו חביב עליו מחייו. אם הוא מת, מה הוא יעשה עם הממון? לא מובן. זה ההמצאה של רש"י במדבר רבה כ"ב ב' ז' ח'. וכן אתה מוצא בבני גד ובני ראובן שהיו עשירים והיה להם מקנה גדול וחיבבו את ממונם וישבו להם חוץ ארץ ישראל, חוץ מארץ ישראל, ולפיכך גלו תחילה מכל השבטים, שנאמר ויער אלוהי ישראל את רוח פול מלך אשור ואת רוח תגלת פילנסר מלך אשור ויגלם לראובני ולגדי ולחצי שבט המנשה ויביאם לחלך וחבור ומגרם להם על שהפרישו עצמם מן אחיהם בשביל קניינם. מניין? ממה שנאמר בתורה. ומקנה רב היה לבני ראובן, לבני גד עצום מאוד. כלומר, היו לזה תוצאות חמורות מאוד בעתיד, שחורבנם קדם לחורבן שאר השבטים, והם גלו. איך זה קורה, הדבר הזה? תשובה, כמו כל דבר, יצר הרע. יש הרבה סוגי יצר הרע. יצר הרע אחד הוא חמדת הממון.
למה יש לאדם חמדת הממון? כי זה מאפשר את החיים. דברים י' א' ו' ואת כל היקום אשר ברגליהם. הכל נכנה, הכל נבלע באדמה, דת קורח, כל היקום אשר ברגליהם. כל היקום, אני מבין, כל מה שקיים להם. מה זה אשר ברגליהם? שמים את הציוד ברגליהם, רש"י, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. אם אדם אין לו כסף, הוא לא יכול להתקיים. הוא מתפוטט. הוא מת. מרעב. או הוא משתגע מעוני. עניות מעבירה אדם על דעתו ועל דעת קונו. מרוב עוני, הוא עושה דברים לא הגיוניים וכו'. הוא גנב. קוראים לזה פשעי עוני. אדם גונב במדינת ישראל, לא גונב איזה אוטו, הוא גונב אוכל. הוא גונב כסף לקנות אוכל. הוא לא יכול לסבול להיות רעב, הוא לא יכול לסבול. מה, יש אנשים במדינת ישראל שגונבים בשביל אוכל? לא הרבה. 9% מהילדים בשכונות עוני גונבים אוכל. רק 12.9. רק. גונבים. יש שמחטטים בפחי אשפות, כי זורקים באשפה המון דברים טובים. ו-12% מחטטים בפחי אשפות, 9% גונבים, דוח מבקר המדינה. הממון מעמיד את האדם על רגליו. כלומר, הממון הוא דבר חיוני. ולכן האדם יש לו קשר לממון, אהבת הממון. אז זה בסדר. זה בסדר. אגב, מה שכתוב, יש אנשים שממונם חביבה למגופם. ממי למדו את זה? מיעקב אבינו, שחזר בלילה בשביל פחים קטנים. אומרת הגמרא, נכון, נכון, יעקב אבינו, למה? כי אינם פושטים ידם בגזל. כלומר, הממון שלו הוא פרי של עמל. הוא עבד קשה כדי להרוויח. יעקב אבינו, ידוע, עבד קשה מאוד. רמב"ם בסוף הלכות שכירות, מוסר עבודה מיעקב אבינו, גנובתי יום, גנובתי לילה, ותידר שינה מעניי, וכו' וכו'. אדם עובד קשה, מרוויח כסף, אז הוא אוהב את הכסף, כי זה פרי עמלו הישר. לכן ממונו חביב עליו. לגיטימי. הרבי מלובביץ' מחלק דולר. מה צריך להיות? בהתחלה הרבי מלובביץ', כמו כל הרבנים, היו מקבלים אדם בחידות. לא הרבה זמן, חצי דקה יחידות. במיוחד אצל חב"ד, שהקשר בין האדם לריבונו של עולם, זה עובר דרך הרבי. הוא אמצעי. זה לא הנושא שלנו. אבל אנשים יותר מדי באים. הוא לא יכול לקבל כל אחד בחידות. כל היום לא יספיק. אז הוא רק עובר, נותן לו דולר. מה זה אומר? הוא נותן חלק מעצמו. כי הכסף של האדם, זה האדם. זה החיים שלו, זה הקיום שלו.
אז זה במקום להיפגש ביחידות, הוא נותן דולר. זה, גם זה לא הנושא שלנו. יש גם בדיחה, לאן אתה נוסע לאמריקה? אז תביא לי דולר מהרבי. הוא מת. הרבי מת? לא, הדולר מת. זה צודק. צדיקים במיטתם קרויים חיים, והדולר בסוף ימות. נלך כולנו לקברו של הדולר. השאלה אם צריך לגנוז דולר, כי כתוב, In God we trust. תיקון, in gold. In God we trust. בקיצור, כספו של אדם, זה הוא. הוא עבד קשה, כן? לא נכנס לארבע שירותים. נכון, הוא צודק. אלא אם כן זה בכיס. כיסוי אחד. יש מחברים שני כיסויים, אפשר כיסוי אחד בשירותים. נכון. אם כן, הסברנו. אדם אוהב, יעקב אבינו את כספו, כי הכסף בא לו בעמל, כי אינו פושט ברגל, ידו בגזל. והכסף מעמיד את האדם על רגליו. האדם בלי כסף, הוא מתפרק, הוא מתמוטט. נו, אז זה בסדר, אהבת הכסף. כן, אבל לא להגזים. גם יצרד עריות, יצר חזק מאוד. למה? כי אנשים, איש ואשתו, הם צריכים לאהוב. אם לא אוהבים, הם יתגרשו כל הזמן. בגלל שיש מתחים, יש קשיים, יש בעיות. אז יש אהבה וזה. ששומנו, בעלה שיקור מהבוקר עד הערב, בעלה אלים כלפיה, מעליב אותה. היא רוצה להתגרש? לא. היא אוהבת אותו. לכן, כיוון שהנישואין זה מה שמעמיד את העולם, הקדוש הוא סידר שאוהבים. אז זה טוב לאהוב. כן, אבל לא להגזים. מה זה לא להגזים? ניאוף ועריות, הימין ועל שמאל. זאת אומרת, כל נטייה טובה, כשהיא עוברת את המידה, היא מזיקה. אז מה שהיא אדם חס על ממונו, לא לבזבז, אל תבזבז. בתשחית. אל תזרוק לפח דברים ששווים. ספר החינוך, ואל תשחית. הצדיקים לא יזרקו גרגיר חרדל. למה לזרוק? בבית הייתי גומר כל הצלחות של כל הילדים שלי. עכשיו הם כבר גדולים. גומר כל הצלחות של הנכדים שלי. לא כולם באים בבת אחת, כי זה יוצא הרבה, כולם. פעם אמרה לי נכדה, רואים שהיית תינוק בשואה, אתה עדיין רעב. לא הייתי רעב, הייתי תינוק, לא יודע. לא. אבל, כיוון שזה יצר הממון, יש עוד יצרים חזקים, יצר לגאווה, נכון? כי אם אדם חושב שהוא לא שווה כלום, אני לא שווה כלום, אז אני לא עושה כלום. לא, אני שווה, בשבילי נברא העולם. אבל גם זה לא להגזים. ובני גד ובני ראובן, הם הגזימו. איך זה קרה שהם הגזימו? קודם כל יצר.
המדרון החלקלק. אוהב כסף, אוהב יותר, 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 יותר. ואכן, אומר פלא יועץ ערך כסף. רוב העבירות נגררות מחמת היות אדם להוט אחר כסף, כגון גזל, גניבה, הונאה, עושק, שבועת שווא, שבועת שקר, שקרים, עוול במידות, השגת גבול, מחלוקת, קנאה, שנאה, תחרות, מחלות, אסורות, חילול שבת ויום טוב. כל זה, וחילול השם. כל זה מתחיל, מעלים עין מן הצדקה. כל זה מתחיל מאהבת הכסף. אדם ניכר בכיסו. כי, כן אמת, כי גבר, אויב, יצר הממון. ובפרט בדור הזה הוא דור ממון. אם בזמנו, לפני 200 שנה, הדור היה דור ממון, אז הדור הזה הוא דור ממון בריבוע. מה זה בריבוע? בחזקת 10. דור ממון. שאדם להוט אחר הממון, יותר מכל העבירות ומכל התענוגים, וממונו של אדם חביב עליו, ויש יותר מגופו ויש גם יותר מנפשו. אבל אדם שרדית גיבור, כובש את יצרו. ולא יהיה, הכסף נחשב בינם למאומה נגד עשיית רצון הבורא. בספר מסילת ישרים, מביא דברי חז"ל הידועים, בפרק י"א. רובם בגזל, מיעוטם בעריות, וכולם בלשון הרע, אבק לשון הרע. רובם בגזל. לאו דווקא גזל שהוא מחכה בפרשת הדרכים עם רובה וינצ'סטר כדי לשדוד דיליג'נס. לא. אלא, אומר מסילת ישרים, עושה, מרמה, בשקים, עושק, סרח סחיר, לא תשיג גבול ריחה, הכוונה, תחרות עסקית לא הוגנת, אין מפרקסים את הבהמה, אני מוכר בהמה, מוכר אוטו, צובע אותו יפה יפה יפה, כדי שיהיה ריח חדש, מייפה סחורתו, אפילו לחלק כליות. יש לי חנות, אדם בא עם הילדים שלו, אישה, אבא, אני מחלק לילד סוכריות, אז הוא יבוא עוד פעם, אבא שם, שם. אסור, אומר התנא קמא, רבי יהודה אומר מותר, הוא מחלק כליות, שהשני יחלק, כליות פי שניים. זאת אומרת, זה תחרות הוגנת, אם לא, זה היה אסור. ולא דבק בידי מאומה. הוא לא גנב, זה נדבק לו ביד. נדבק לו מס ערך מוסף, זה נדבק. לא דבק בכפי מאום. הוא אומר, תראה, איזה מליצה יפה, הוא אומר, מצילת ישרים. מרמים בעסקים, לפי הלכה, גם גוי אסור לרמות. אתה לא חייב לעשות לו חסד, אבל אסור לך לרמות את הגוי. בספר שכחתי את השם. בשולחן ערוך בצד, המקורות. פירוש עם כל המקורות. מה? ברגולה. הוא אומר, אני מזהיר אתכם, שלא תגנבו מן הגויים, ולא תרמו את הגויים, וזה עושה חילול השם. והגויים אומרים, הקדוש ברוך הוא בחר לעולם סגולה, עם של רמאים. ואני ראיתי אנשים שרימו את הגויים, והסוף ירדו מנכסיהם.
אז אני אומר לאנשים, מה אתה מרם הגויים? תראה מה כתוב שם. הם אומרים לו, בזמנו היו גויים טובים. עכשיו זה גויים רעים. הם היו גויים טובים. גזירות תח ותת. זה היו גויים טובים. מה שבגזירות תח ותת עשו ביום אחד, הערבים לא עושים בשנה שלמה. זה גזירות נוראות, הרגו מאות אלפי יהודים. זה בצורה אכזרית. מה זה אכזרי? אכזרי הכוונה, תופסים אמא בהיריון, חותכים לה את הבטן עם סכין, מוציאים את התינוק, שמים אותו על שיפוד, צולים אותו על שיפוד מול האמא, לוקחים חתול חי, שמים לה בבטן ותופרים את הבטן. הערבים עושים דברים כאלה? מה, אתה יודע מה זה גזירות תח ותת? חמלניצקי, המכונה אצלנו חמיל הרשע. אבל אדם גונב. אני אומר, למה אתה גונב מן הגוי, מן הערבי? כי ארץ ישראל זה שלנו. מה זה קשור? מה זה קשור? ארץ ישראל זה שלנו. התשובה פשוטה. יצר הממון. אז אדם אוהב כסף, ואוהב כסף, לא יזבע כסף. הממון הוא מעמיד אדם על רגליו. בשביל זה יש ממון. במדבר רבה כף ב' שאמרנו קודם. שלושה מתנות נבראו בעולם, זכה באחד מהם נטל חמדת כל העולם. זכה בחוכמה, זכה בכל. זכה בגבורה, זכה בכל. זכה באושר, זכה בכל. מתי? בזמן שהן מתנות שמיים ובאות בכוח התורה. אחר כך הוא מביא את הפסוק, על יתעלל אשר באושרו. קורח, המן, עשירים. תלוי מה האדם עושה עם הכסף. הוא הראה לו, משה רבינו, השם הראה למשה רבינו, מטבע של אש. כלומר, המטבע, זה צריך להיות אש, אש קודש, לעבוד את השם. אז שכחתי עוד אחד, לוט. למה לוט נפרד מאברהם אבינו? הרבה צאן, בקר, רצה, רצה, בסוף התגלגל לסדום. אדם אוהב את הכסף, נדרדר. נדרדרו, גלו ראשונים. מכות ט' עמוד ב', תנו רבנן. שלוש ערים הבדיל משה בעבר הירדן, וכנגדן הבדיל יהושע בארץ כנען. ומכוונות היו כמין שתי שורות וכו'. שורת הגמרא, בעבר הידן תלת, בארץ ישראל תלת. שלוש פה ושלוש שם, זה לא פרופורציונלי. אמר רביי, בגלעד, רש"י בעבר הידן, שכיחי רוצחים, שכיחי רוצחים. דכתיב גלעד, קריית פועלי אבן, עקובה מדם. איך זה קרה? שמלא רוצחים, שמונה קבצים, ג' ק' ב', ההשתקעות החומרנית מביאה לבסוף לידי שפיכות דמים. זה מטריל בכסף, זה ממשיך בחומרנות, וזה נגמר ברצח. נו ידוע, הבא במחתרת, אפשר להרוג אותו. הוא בא לגנוב, אבל אם הוא יחוש התנגדות, הוא יכול להרוג. אז אפשר להרוג אותו מראש. אלא אם כן ברור שהוא לא בא להרוג.
אבל פי שתחילה שבתחילה אינה אלא מבצרת את החיים, מחזקת את החיים. צריך כסף, לבנות את החיים, לקנות אוכל, לבנות בית. ומקנאה נגד הרשלנות. עצלן, בטלן. לא, צריך לעבוד, להרוויח כסף, נכון. ומסדר את יישובו של עולם. לבנות את העולם, לבנות בתים, לנטוע כרמים, על ידי כסף. יפה מאוד. אבל בסוף יורדות הן המידות ומתחשכות עד שהחיה שבאדם חוזרת ונאורה וזוהמת הנחש שנתגלמה בקין, הורג אחיו, מתחילה לקשקש ותומת הרצח מתגלה. נגמר ברצח. לכן ראוי לכל תורה לב לעמוד על המשמר, ובעת תגבורתה של הנטייה החומרנית, לעשות לשם, בהתעלות האצילות של השאיפות הקדושות, שהחסד והאהבה נועם השם ויקרת האדם מבוססות בהם. היזהר, שלא תהיה שבוי. זה מטריל בכסף. זה ממשיך בחומרנות. טוב, חומרנות, זה עדיין לא עבירה. קצת עבירה, העדיפו את הכסף שלהם על הבנים שלהם, אבל לא, לא עשו דבר רע. וחומרנות, רצח, גנבים, רוצרים. בארץ, פשע מאורגן. או פשיעה מאורגנת. מה שיקרא מאפיה. יש פשע מאורגן בארץ. ידוע. לא אגיד את השמות. משפחת זו, משפחת זו, זו. ארבע משפחות חשובות, שלוש בינוניות, ושלוש שמתאמצות. אחת מהן נקראת קדושים. מתאים ממש. אבל לפעמים, המאפיה, הפשע המאורגן, אין עניינו לרצוח אנשים. אבל זה מגיע לידי חיסול. כל יום בחדשות, נהרג בן אדם ודבר, זה חיסול. לא, לא, זה חיסול. אפילו בארץ, הפשע המאורגן הוא לא גונב. זה לא משתלם. מה כבר תגנוב? מה כבר תגנוב? נגנוב לך את השעון, שעון מפלסטיק. מה אפשר כבר לגנוב? אדם הולך ברחוב עם כספת, עם כיס זהובים. מה יגנוב לו? יגנבו לו פנקס שקים, הוא מבטל על המקום. מה יגנוב לו? טייפ? מה יגנוב לו מחשב? זה לא, לא משתנה. טוב, יש שגונבים, אבל הפשע מאורגן, עם הניבות וזה. אז מה הם עושים? הלוואות שוק אפור. דמי חסות, הימורים, בתי זנות, סחר סמים, הימורים לא חוקיים, הימורים באינטרנט, הלבנת כספים, חשבונות פיקטיביים בחברות קש, משחטות רכב, אדם גונב רכב, מביא להם, מיד מפרקים, מוכרים חלקים. בזה הם עסוקים. כמה כסף? כמה כסף לשנה הפשע המאורגן מרוויח? נו? אתה בצבא, אתה צריך לדעת. נו כמה? מה? מיליארד. מיליארד. זה, העני הזה, הוא לא יודע לספור יותר. 50 מיליארד לשנה. תקציב המדינה,
500 מיליארד. והם, זאת אומרת, 10% מתקציב המדינה. אבל הם לא 10%. הם כמה משפחות. 50 מיליארד. אז למה אתם לא עושים משהו? למה? בבחירות, עזוב, עזוב. עושים. זה לא כל כך קל. נתפוס אותם. כי הם שולחים שלוחים, שלוחים של שלוחים, והשליח לא יודע מי שלח אותו, וכן הלאה וכן הלאה. בארצות הברית, עד שחיסלו את המאפיה, אוי ובוי, איך היה קשה להם. וגם באיטליה, כמה שוטרים הם הרגו, כמה טובים מחוזיים הם הרגו. זה לא דבר קל. יום אחד אמר אריק שרון, אני מכריז מלחמה נגד המאפיה. אמר לי חבר, הוא אדם מת. כי הוא אמר אריק שרון, זה כמו אויבים. מה זה משנה מאפיה, מה זה משנה? אמר לי חבר, הוא אדם מת. וזמן קצר אחר כך, הוא קיבל אירוע מוחי. אמר לי חבר, אמרתי לך. מה, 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 מה אמרת לי? הרופאים הרגו אותו? הוא אמר לי, תגיד, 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 תגיד. אדם שיש לו אירוע מוחי, משחררים אותו מבית החולים? ללכת הביתה? אבל זה בשביל הבחירות, כי זה לא ילך טוב אם הוא בבית חולים. ולא מדביקים לו רופא צמוד? לא ראש ממשלה, רופא צמוד? אמרתי, מה, מה אתה רוצה לומר? שהרופאים הם רוצחים? לא. הם לא רוצחים. הם מאוימים. ללך, לך. אם כי זו פרשה מביכה. אבל אמרתי לך, הוא אדם מת. הם יחסלו אותו. לא אמרתי כלום, זה מאפיונרים. לא, לא. סתם אמרתי בדיחה. זה לא קל. טוב, הקיצור, זה לא קל לי לכם. אתה רוצה אחרי הישיבה להיות במשטרה ולהילחם נגדם? בבקשה. כל זה מתחיל מאהבת הממון, וזה מעגל קסמים. אבל מה, למה אדם צריך ממון? כדי לצרוך. קוראים לזה תרבות הצריכה. Consumerism. תרבות הצריכה אומרת שאדם קונה דברים שהוא לא צריך. קונה בגדים שהוא לא צריך. קונה דירה ענקית שהוא לא צריך, מעבר לצורך. אז מה, הוא אידיוט? לא. ניפחו לו את המוח. מי ניפח לו את המוח? התקשורת, הפרסומת.
הפרסומת שוטפת לו את המוח שיקנה, יקנה, יקנה. אז הוא צריך כסף. אז הוא עובד קשה. ולמה הפרסומת מכניסה לו בראש שיקנה? כי התאגידים, תאגידי הענק, הם רוצים למכור. אז הם משתמשים בפרסומת לשטוף לו את המוח שיקנה. מה שהוא לא צריך. אז מה, העיתונאים, העיתונים הם טיפשים? לא. הם מאוימים על ידי התאגידים הגדולים. שאומרים להם, הרי עיתון לא מחזיק את עצמו. הוא צריך עשירים שיחזיקו אותו. אומר העשיר שמחזיק את העיתון, אתה מפרסם מה שאני אומר לך, אם לא, אני לא נותן לך כסף, העיתון נופל. זהו. וגם זה תצנזר, אל תכניס לעיתון. אם לא, אני סוגר לך עיתון. אני סוגר, מה אני סוגר? אני חייב לתרום לך כסף לעיתון. העיתונים שייכים לאדירי ההון. אז התאגידים הגדולים, הענק, מה שנקרא בעברית רגילה קפיטליסטים, הם מודדים את הצריכה של דברים לא נצרכים. לפעמים מותגים יוקרתיים. תקנה לך ג'ינס, לויס. לויס זה יהודי. כן. אפילו משפחה שלי, משבט לוי. אני כהן משבט לוי, הוא משבט לוי. שיתבייש. משפחה שלי זה לויס. זה יקר. לא יודע כמה זה עולה, ג'ינס, לויס. 500 שקל. כי זה סמלי סטטוס. אתה לובש בגדים כאלה, זה מראה שיש לך מעמד חשוב כזה. אף על פי שזה נטול ערך. הקפיטליזם זה לא רק עשירים שמרוויחים. זה מערך שלם, כלכלי, חברתי, תרבותי. וזה ניזון על ידי הפרסומת. אמר מרקס, הדת אופיום ההמונים. הדת משקרת לאנשים, מרמה את האנשים ומאפשרת לקפיטליסטים לנצל את האנשים. הדת אומרת להם, מה זה משנה, כסף, אתה אני, אתה לא אני, אתה עובד כמו חמור, אתה מרוויח חצי גרוש, הוא מרוויח הכל. מה זה חשוב העולם הזה, חשוב העולם הבא. אשרי העניים בעולם הזה, יהיו אשרי בעולם הבא, בלה בלה בלה. זה נקרא הדת אופיום ההמונים. היום הדת היא כבר לא אופיום ההמונים. אומרים הנאו-מרקסיסטים. עכשיו, הפרסומת היא אופיום ההמונים. היא פועלת גם על פי שיטות של התניה קלאסית, התניה קלאסית פבלובית, פבלובית. זוכרים את הכלב של פבלוב? פבלוב, יש לו כלב. הוא מביא לו אוכל, וכל פעם שהוא מביא לו אוכל, פעמון דינג דינג. ואז הוא עושה דינג דינג, הכלב מתחיל להוזיל רוק. שמו לו פה איזה צינורית, בקבוק, יוצא רוק. כי כשהוא רואה את האוכל, אבל יש פעמון, פעמון ואוכל. בסוף פעמון בלי אוכל, הוא מזיל רוק. זה נקרא התניה קלאסית. אותו דבר. אני רוצה
שאתה תקנה מכנסיים כאלה, שעולות 800 שקל, אז אני עושה תמונה עם הרב מרדכי ציון והמכנסיים האלה. ואז כל אחד, כיוון שהוא מעריך אותו, רוצה להיות כמותו, הוא חושב שאם הוא יקנה את המכנסיים האלה, הוא קונה מכנסיים. זה לא, זה הרב מרדכי ציון אחר. ואו מוכר בקוקה קולה, שם על יד הקוקה קולה אישה יפה, אז הוא חושב שאם הוא יקנה את הקוקה קולה, יהיה לו שידוך האישה היפה. זה נקרא התנאי הקלאסית. וזה תרגילים מאוד מחוכמים של הפרסומת. אז שוטפים לאנשים את המוח. עד שבסוף הם קונים וקונים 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 וקונים. אז בשביל זה הם צריכים כסף. והם נקלעים לבעיות. אז הם מאוהבים בכסף ועושים עבירות. קוראים לזה באנגלית shop, shop until you drop. shop, קנה, shopping, until, עד שאתה קורס. תקנה, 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 עד שאתה מתמוטט. shop until you drop. כמובן, זה ביקורת. על תרבות הצריכה שקיימת בעולם. וזה גם הורס את היחס בין אנשים. אתה לא מעריך אדם אם יש לו לב טוב, מידות טובות, למד גמרא, אלא אם הוא עשיר, אם הוא לא עשיר. אחד בא לשאול, אחד מגדולי הרבנים בבני ברק, אולי הרב שטיינמן, איש עשיר מאוד, כן, מה יש? יש לי אוטו, טוב. אשתי רוצה שיקנה אוטו אחר חדש. אז תקנה אוטו חדש, יש לך כסף, כן. מה הבעיה? זה יעורר קינה. אמר לו, אתה תלמיד חכם? לא. אתה יודע את כל השס בעל פה? לא. אתה לומד בכולל? לא. אז על מה אתה תעורר קינה? מה? הוא לא מבין. רב שטיינמן, שאוטו יכול לעורר קינה. אבל ככה הם אנשים. הם גם לא מבינים את הרב שטיינמן. פעם היה איש עשיר שהיה תורם לישיבות, ישיבות של הרב שטיינמן. טוב, בסוף הוא תרם כל כך הרבה, הביא אותו לרב שטיינמן, או רב אחר, לא זוכר. אמרו לו, הרב יברך אותו. אמרו לו, הרב, אתה שומר שבת? לא. אז אני לא מברך אותך. הרב, הרב, תרים הרבה כסף, הרב יברך. לא, אני לא מברך אותו. יצאו משם. אמרו, הוא הרס לנו את הכל. זה הפעם האחרונה שהרב מביא תורם. אמר התורם, אתם יודעים? הוא רב אמיתי. הוא דובר אמת. אתם כולכם חנפנים. מעניין, אה? הסיפור. אז אנשים הם צורכים וצורכים ואוהב כסף, לא יזבה כסף, ואין אדם מת עם חצי תאוותו בידו. אז זה לא שכל האנשים האלה עכשיו נעשים מאפיונרים, ודאי שלא. אבל הם שבויים בכסף. ואנחנו אומרים, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו,
החיים, צנוע ופשוט. אני אומר כל הזמן לבניטה, תפסיק פה לוקסוס, הכל לוקסוס. קנו צלחות כאלה, לוקסוס. משחית, משחית. אמרתי לו, הכל פה יותר מדי תקין. לא צריך שני עובדים. לא צריך שני עובדים. אמרתי לשני עובדים, תעשו טובה. תגידו שאתם חולים, אבל תבואו. סוף סוף. אז הם לא באו. אז הרמה ירדה. לא. הרמה לא ירדה. זה מייאש, זה מייאש. מנסים לעשות שמה, שיהיה פשוט. באנגלית, simple living. חיים פשוטים. לא מצליחים. קרל מרקס, היה לו חזון. הפועל יעבוד בכל כוחו, בכל יכולתו, אך יקבל לפי צרכיו. כל אחד לפי יכולתו, כל אחד לפי צרכיו, והעודף ילך למדינה. מה שמרקס אמר זה יפה מאוד. יש רק בעיה אחת. זה לא פועל. זה הכל. חוץ מזה זה בסדר גמור. זה לא פועל. אדם אוהב כסף. הוא חי על הירח. הוא היה אגב אני. לא היה לגרוש. חברים עזרו לו וזה. המעוז העולמי של תרבות הצריכה, אמריקה. עם האל דולר. ישיר, לא באנגלית, בצרפתית. האל דולר. תחפש באינטרנט. Le Dieu dollar. Dieu c'est elle, mais c'est en fait. Chamati bien le douté. Ha'el atzahov. Ha'el dollar zahav. Ha'el dollar. Ve'amikdash ha'elili ha'kanyon. Kanyon ve'amikdash ha'elili shel el tarbut atzucha. Kanyon anak. רוב הדברים שם לא צריך. לא צריך. סתם. אדם הולך לקניון. יש רק תועלת אחת לקניון, חפש את המדריך. מכירים? את המשחק. חפש את המדריך בתוך הקניון וכולו. זה בסדר. מרוץ לזה, אין לזה תועלת. בומב, בומב זה מול, תפגיז את הקניון. כך אומרים, בומב זה מול, תפגיז את הקניון. זה אלה שמתנגדים. זה כזה מין מקום נורא, הקניון. בשביל מה אתה צריך קניון? איפה אני אקנה ירקות? בשביל זה קניון? חולסה, זה קניון. אנשים מגזימים. כמובן לא אמרנו שצריך להיות סגפן. לא אמרנו. סגפנות זה מידת הפרישות. זה יחידים. אדם רגיל לא יכול להיות סגפן. הוא יתמוטט, הוא ייפול. אבל לא קיצוניות הפוכה. לצרוך, לצרוך. אז בשביל זה הוא צריך לעבוד. בשביל לקנות דברים שהוא לא צריך. אז למה הוא קונה? כי שוטפים לו את המוח. בבית, הארון מלא בגדים. אי אפשר להכניס עוד בגד אחד. אתה מושך בגד אחד, לחוץ, כולם באים. כלל ישראל הזה, כולם באים.
כל הבית מפוצץ, חפצים, אין איפה לזוז. חפצים שהוא לא צריך. מזון שהוא לא צריך. מזון זבל, שגורם מחלות, סוכרת, הסוכר, המלח, השומן, זה מחלות נוראות. אז למה הוא צורר? כי שוטפים לו את המוח. אפילו סרטי חינוך לילדים, בהרבה ארצות, יש בפנים פרסומת. שוקולד טעים, אז יצר הממון הוא יכול להוביל להמון עבירות, כמו שאמרנו, אפילו רצח לפעמים, טוב זה כבר נדיר, אבל הרבה עבירות של חוסר יושר, ומגרים אותו על ידי תרבות הצריכה. כאילו היצר הזה הוא לא מספיק יודע לעבוד, הוא נעלב שעוזרים לו, יודע להסתדר לבד. מגרים אותו על ידי הפרסומת. ואז הוא קונה דברים שלא צריכים אותם. האושר לא נמצא שם באושר של האדם. הפרסומת הופכת אותו לסחורה. עושה לו מניפולציות. זהו. הוזרנו. בני גד ובני ראובן. אומנם משה רבינו אמר להם לא. בסדר, אז הם שינו את הסדר. אבל הם לא השתנו בראש. זה התחיל בחמדת הממון. זה המשיך בהעדפת הממון על ילדיהם. זה המשיך אחר כך ברצח. נפישי רוצחים בגלעד. וזה נגמר בחורבן לפני שאר השבטים. פעם הרב, שכחתי שמו, בית יתומות, איך? אמריל דיסקין. קיבל כסף, דולרים. אמר, נשים בצד. קיבל עוד פעם דולרים מאותו מקום. אמר, נשים בצד. קיבל פעם שישית, היה כתוב, לעילוי נשמת, לא יודע, ישו הנוצרי. אמר, לקח את כל הדולרים, לזרוק לאסלה ולהוריד את המים. כסף תמה. ועכשיו, מלקקים לאמריקאים כדי לקבל כסף. כמה אמריקאים נותנים? כמה? 2 מיליארד. זה המון. אבל התקציב הוא 500 מיליארד. אני כבר מעדיף שתיקח מהמאפיה. ואתם חושבים שהאמריקאים נותנים חינם? לא. זה תמורת התחייבויות. זה חילול השם. לא מדבר, קל וחומר אם אתה לוקח מנוצרים. זה חילול השם בריבוע. אבל גם אם אתה לוקח לא מנוצרים, זה חילול השם. מטורפים לגמרי. אנחנו צריכים פה כסף במדינה הזאת. תקציב 500 מיליארד שקל. מה אתה צריך כמה מיליארדים של אמריקאים? הם לא נותנים לך כסף, נותנים לך סחורה. חינם. למה הם נותנים סחורה חינם? כדי שלא תהיה שם אבטלה, אז הם מקימים מפעלים.
אז אנשים עובדים כאילו במשכורת. אבל אין להם מה לעשות עם הסחורה. אז נותנים לנו. תמורת התחייבות. אסור לנו לקנות במדינה אחרת, וגם לשמה לתכתיבים פוליטיים שלהם. מטורפים לגמרי במדינה הזאת. לא, בכל המדינות. אהבת הכסף. יש משל של הבעל שם טוב. אמר, תראה, חלון, מה אתה רואה? חבר. טוב, עכשיו אני אשים נייר כסף מאחורי החלון, מה אתה רואה? את עצמי. זהו. על ידי הכסף, אדם רואה את עצמו. לפני שעה, זה בסדר? אישה שואלת. אמרו לי שאם הולכים אצל רב לקבל עצות, מבקש כסף, יש בזה בעיה. אמרתי, ודאי יש בזה בעיה. לא, היא שאלה אותי הרבה שאלות כבדות, אחרי חצי שעה. כן, כן, זה בעיה. אמרתי, לפעמים אדם בא לרב, נותן לו כסף ביוזמתו, בסדר, לרב לוקח את הכסף, שולח לצדקה, אבקש כסף. הם מסתמכים על שמואל הנביא, ששאול הביא לו רבע עוגיה. אמרתי לה, תראי, נתתי לך עצה, את חייבת לי רבע עוגיה. תשלחי לי בדואר, רבע עוגיה. אמרה, בסדר, בסדר. מרבע עוגיה של שאול, אתה מסיק לקחת כסף. רב אחד כזה היה איתו הסכם, עסקת טיעון, כי הוא לא שילם מס הכנסה. עסקת טיעון, 30 מיליון. מס הכנסה, 30 מיליון. עסקת טיעון, הבנת? רב אחד הוכנס לבית הסוהר, כי הוא לא שילם מס הכנסה. הראיתי לאשתי. פורבס, רשימת הרבנים העשירים. יש לו 75 מיליון. היא אמרה, זה המון. רגע, זה יש לו 130 מיליון, 300 מיליון, זה יש לו 1.3 מיליארד מיליון, הרב הזה. היא אמרה, אז הוא אני, עם 75 מיליון. איך זה? הם אמרו, מה אפשר לעשות עם כל כך הרבה כסף? על קפונה. אל קפונה, ראש המאפיה, אחד מהמאפיות באמריקה. יום אחד יצא מבית המשפט בשן ועין, בזכות העורך דין שלו היהודי, ליבוביץ'. אמר לו ליבוביץ' בדרך, אבל מישהו אחר כל הכסף הזה. מה אתה יכול לעשות עם כל הכסף הזה? יש לך וילות בכל הבירות שבעולם, יש לך ספינות, יש לך נשים בכל הבירות שבעולם. מה אתה עושה עם הכסף הזה? אמר לה, אתה רואה פה בנק מורגן? מורגן בא לבנק, 5 בבוקר, הוא שם, 1 בלילה חוזר הביתה. ומה הוא יעשה עם כל הכסף הזה? זה לא בשביל לעשות. זה לשמה. זה לשמה. זה הכל. מטורפים. אחד גנב משתחרר מבית הסוהר. בא חברו, מקבל אותו, בא עם אוטו, לקחת אותו. אומר, בוא נראה, בוא, הנה, בוא, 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 הנה. פה חנות תכשיטים. הנה, קח $500, תקנה תכשיט לאשתך. טוב, מחפש, פתאום פעמון אזעקה. משטרה, תופסים אותו. למה אתה גונב תכשיטים? אני חבר שלך. אני נותן לך. $200,000 לקנות חנות. כסף זה לא הכל בחיים, הוא עונה לו. זה לשמה. מטורפים. מטורפים.
יצרא דממון. מה הוא יכול לעשות עם הכסף על קפונה? יש איש עשיר שאחרתי שמו, גייטס, ביל גייטס. 95% מכספו הוא נותן לצדקה. לבתי חולים, לא יודע מה, בחור טוב, מגייטס. תביא אותו לישיבה, ייתן אולי. לא הרבה, אבל 10 מיליארד, משהו כזה. סכום קטן. לא, זה משחית. לא, שלא. שלא יבוא. שיניתי דעת. לא לבוא. זה. יש ספר, בצל החוכמה, פגישות של הרבי מלובביץ' עם הרבנים. מה, לא הכל. מה הם שוחחו, תמצית? יש גם הרב אברהם שפירא, גם הרב דרוקמן, שליטה וזה וזה. הוא נפגש עם אדמור אחד, אמר לאדמור, צריך להיות עשיר. אומר אדמור, לא. לא רוצה. אומר רבי מלובביץ', צריך להיות עשיר, עם כסף שעושה דברים טובים. לא, זה מסוכן. ואז הם מתווכחים. האדמור מלובביץ' משכנע אותו להיות עשיר, והוא עומד בכל תוקף שלו. לא לדאוג, הרבי מלובביץ', אם הכסף שלו לא קלקל אותו, עשה דברים טובים. הוא לא רוצה להיות עשיר. פסוק במשלי, מובא מסילת ישרים בהקדמה. העושר זה מסוכן, העוני זה מסוכן. גם העושר זה ניסיון. קורח, עשיר, המן, עשיר. תראו מה קרה. הישיבה הזאת, עוד לא יצא תלמיד אחד עשיר. 3,000 תלמידים למדו בישיבה, אף אחד לא יצא עשיר. כשל חינוכי חמור ביותר. כולם דלפונים. וכל הדלפונים תורמים כל אחד חצי גרוש לישיבה כל חודש. ומזה הישיבה מתקיימת. אם יש 3,000 וכל אחד תורם 100 שקל, 100 כפול 3,000, 300,000. יש גם תורמים 1,000 שקל. 1,000 כפול 3,000, 3 מיליון. לא כולם 1,000 שקל. כלומר, זה הדרוש הידוע. אל תפתחו בנדיבים, ומי שאין לו, מתג תשועה. מעניים תשועה. לא, מעשירים. כולם יצאו מהישיבה הזאת, עניים. אבל יש הרבה עניים, אז כל אחד. חצי גרוש. אז בסוף זה עושה הרבה גרושים. טוב, הבנו את העיקרון של בני גד ובני ראובן. עד כאן היום.